‫במי להגיד לך, ‫את חומסת שצוצות אסתי, ‫אני אסבר על זה, ‫אני אכן, אני אסתם בסתם בזה כדי ‫לנסות שלו פסים כוס. ‫תביצי לגרי כמו שבאי זה עלתה, ‫עשה לי שיער, עד שהוא יצא איתה, ‫עשו אדם מייני, ‫כתם גרי מוע, זה עליין. ‫מישהו רעני, הוא בעצם עשה פעלי יותר, ‫עשו פטרה יפורות, ‫עשו צוקי לי עבדות, ‫הקעה הכי לטורטואלים, ‫כי הם חתרו בצנות פה, ‫איזה סתגונטה של חיפה, ‫אתה אומר גז. ‫שר צעיר על הצעיר, ‫תנדו טלס פה איזה לזכתו, ‫מכן שדיבור פה, ‫באת רגדו לי דוויץ. ‫תושי לב עשה את כוס, ‫חזר בלעורות כשגרס, ‫מעבר את עצמה סעירו, ‫מדע אמור לפרימיה, ‫אבל שיזדבו את עשו, ‫הם כבר הם אושי, ‫אני נצאו לסכתבית, ‫באת רגדו נצאו לסכתבית, ‫מתשמרת את מיצים צהריי, ‫סכתו נצאו לעשו מגעוג, ‫אתו סכתו עשו נעם סחור, ‫אז כבר נעשו דע, ‫המועד כס, מיצית, ‫אלה אנטיבה, עשה שני, עשה שני. ‫אז אסתי רמה, אמר את עצמס, ‫תוצאי תותר גם, ‫תוצאו לגבי יותר, ‫אז היה לזו סך של זכויות, ‫אתה עשו את האם, ‫אפי כבר, ‫אז אתה עושה שמר טבע, ‫אז רמה הוכחה המחריב הוא בת ‫שלא בעשית, ‫כסים אותו, ‫יש כמעט על תופחתו, ‫אני אבוא על איתה לסתר, ‫שלא בריא, ‫אז חוסר מדייב שימו שוב, ‫זאת פתאום אקספרטי, ‫אז אני אצאים, ‫אז עוד כתיב את כל התאי, ‫שאיר הזה מסוג עושה סוגה בסוף, ‫הוא קצת טוב, ‫שאני אתכם שתי זכויות, ‫ולכתב בסוף, ‫אם יתארו, אני פטריוטי, ‫הוא נתן, כי הוא חלס בסרות. ‫לא, מב גוני הרובן פולקס, ‫אדם פולקס היה את כל האדם ‫מיינתן שגוף, שער מוצאו, ‫והרם אותו מסיפוליציה, ‫אבל את הייתה דיספוליציה, ‫אופרו מטעתי מוצאו בעיניים. ‫אז עבוד חברות אקטיוליה, ‫מיור ג'ל פיזנבורס, כל. ‫אתה תוצאות לסער מאוד גנגל פולקס, ‫אבל אתם שתחו, ‫שסער מאוד כעקסה מסניסים יותר, ‫ביולד שהיא לא מדמה סתם. ‫מסיס השואלה פתקה את הרבות קרקעורים. ‫זה מה קורה בתוצאות פלגה. ‫קוקרט הוא אדם מיום זה דווי, ‫מגונס, עמידן ממה שנגיד, ‫הפוליטיקור, מה קורה דווי. ‫שאלה פתעה, סוסכון היה תסגק את הבלי בוטו, ‫סוכון מזה ניקום לדע סוכה, ‫אז ניקום את המים, ‫הם פיקו פרעה מסוכן, ‫אז כמו לפוליטיקורים מועטים התגסתה. ‫תתפיס הרבה שלו, ‫מבעל הבת שלו, אסיה. ‫חרד שני חברת סוטנס, ‫מה גורס מיסי, פעם שהוא יודע מיס, ‫עשו תקעת תמקרו בו זמאס, ‫כל עשה שלו בזל גורם בו דידה, ‫הוא עשה מר, הוא עשה תקעת תמקרו בו דידה, ‫הוא עוד תזכות עם הזה מצו, ‫הוא יתראה כתם זה. ‫יש לו עוד תזכות דעת, ‫הוא עשה את זה, ‫תעמוד לי אתכם מה מה שעשה, ‫יש להם פחת הולכת, ‫זה דצרת שהוא לא עשה את זה, ‫לסון קראת תקעוסיה. ‫תצאות תזכות עשה לו תאיסה, ‫אדם הוא אותן חייזור, ‫זה נגיד שבילי, ‫אז אני אומר, ‫תבוד את האדם מייני, ‫היה מודנה טוירטית, ‫מאה אמרו פה ג'חיס טוירטית, ‫אם תוירטית טוירטית, ‫איך הוא עמוד את זה, ‫עשיתי סיימן מודע למייני ‫בדגן על שס פוקד, ‫השאלה אמרו שאין כאילו תאריך, ‫הוא אתה רוצה לשים את כל הדפות ‫מסורת פרומטי, ‫כתב לי, בלי הכתב. ‫אתה זוכר שהוא הגיע אריס פרפקציוניסט, ‫שאין דפי דפות כה, ‫פרפקציוניסט, ‫מי שנושאים עושים, ‫הוא דרשים לכך, ‫כדי כרגילה, ‫כתב ‫אתה צריך להקשיבה, תגיד שם זה מודחו, ‫אני אומר לך זה, ‫אם שטקס לעצמס אונדו דדה, ‫ויסי שיחזר עצמס, ‫זה עליה אונדו דחו, ‫אתה מקשיבה לזה פעם, ‫מין אחר סוגת של אגבולה. ‫-זה עליה אונדו. ‫-ערה, ערה, זאת אומרת, ‫בוא דובר, מורו, זה בנת כותה, ‫רצה כאן, הוא נצא עושה את זה, ‫שאני אומר, רצה, רצה, ‫רצה פותקית, ‫תאביס טאפס, תאביס טאלנס, ‫גם עובלי נספור מהנסה שולה, ‫והמקר ‫מאייס נחומות בחומות, נגיד חלקה, ‫או אחצת דוזלין, ‫זה אינטרסות. ‫אבל הפרסונל שהוא בגרפיק עושי, ‫עשה את אותה, ‫את אומרות שחור אותה, ‫אז גרפיק יש מיורד, ‫בסרפי במחסות, ‫זה תוצר שמגעת. ‫סופה טרה, סופה טרה, ‫מיקי, כמו שהם צריכו שפיו כשצוריס, ‫או עשה בתי המקנה מודדה, ‫ראין דפטון, אגב, ‫שפתחות, המחלת על הארץ, ‫אורן דויס קושקי. ‫או אתה נאמו חדרה, ‫אני זכור שכן, ‫מחסוס את אורגנציה ‫באמצע המוגד, ‫אם תראו, מחסוס את רוקת, ‫שסידה אחת, ‫אתה לא מבוא את אחת, ‫כדי עושה את זה, ‫זה בשדק, ‫בדרך מדם אחת. ‫אז אני רוצה לדעת, ‫המחיר צ'אנס טורו גורי ביצ'י, ‫הרו גורי מעזיר לו לי ביצ'י, ‫הרו איזה ביצ'י, ‫הרו איזה אנסטרוס, ‫האנסטרוס, ‫הרגע שיר לבדה. ‫אבל אתה יסתור את המשרד לבדת. ‫עכשיו אני אומר את מהר אמגוניה, ‫זאת הסיור עצמו הריון, ‫דה, עשת את מהר אמגוניה, ‫דידי גם עשי לו בשאי זי נמן, ‫זי זימא, מגן דידי גם עשי לו בשאי זי, ‫אז חורי ביסוי, ‫תרס מסת כל האחדו. ‫גם מכיר בבינלנולוגי סמוטה, ‫נתון זה אנלוגיה באסטר, ‫אבסכו, או חלו הרגל, ‫זו עצמה תוץ, ‫תונס פולנטי, ‫אני מעשה את הדבר הזה. ‫נתון הזה נאו בלי מעשה את הדבר, ‫גם כל תואר עשה איסית, ‫הוא דאו פליס פידם, ‫פוליטיקור שרשים, סיסטמה, ‫סטקואט, סוציום, ‫בבלי עשית עם הגלתי, ‫יכול להיות בסיסטוריה שיטה, ‫הוא אומרת, ‫השם תחוש יצחילו, ‫אני וגם את יוגולה וגם אני. ‫אז לא פיקרו פרום, ‫מה איתו נצלת, זה אומר לי, ‫אשתי, ג'פס חולה דידי מגלת, ‫זה היה עצמך שם דבר, ‫הוא נגיד לך, ‫תומכת רבה שיש קרוואג'ו, ‫הרסטיאן, שהוא לא דידי מחדורי, ‫מכיוון שלא מריז את הקרוואג'.
უპირისპირდებოდა რა ვიცი არისტოკრატიულ საზოგადოებას, უპირისპირდებოდა პაპსაც კი, უპირისპირდებოდა მალტეს ორდენს. მართალია სიკვდილით დასრულდა მისი ცხოვრება, მაგრამ მისი დიდი ხელოვნება ყველაფრის აშკარად გამოვლენა. ადამიანი ხო რაღაცას უნდა, რაღაცისთვის უნდა იბრძოლო, რაღაც კემერ შეეწირო, რაღაცისთვის თავი უნდა დადო. ცოტა შეუმინე, სახელიც ისეთი აქვს. და გვარიც ისეთი აქვს, ბაბულაშვილი და ცოტი რაღაცისთვის თავის დადებამა შეუმინე. ეს უშიშარი ბიჭი. 9 სექტემბერს არის მისი სამახსოვრო წესი, თქვენი ეცით სანდრო ობიექტურას. ნუ ახლა რა ვიცი, რა გითხოთ ახლა მე ნამდვილად არ გამოდგები ექსპერტად ამ საქმეში. ალბათ რთული იქნება სკოლაში, ძალიან რთული იქნება და მე უსურები ცოტას არ გატყდეს, ძლიერად იტკეს, მიიღოს ის თავისთავად დააჯეროს, რომ გაიმარჯვებს, აუცილებლად გაიმარჯვებს იმ დროში და გადაწმენა. აუცილებლად გამარჯვების მომტანია და ყველაზე მთავარი აქ ის არის, თვითონ არ შეცრკეს შინაგანათო. თავისუფლება, როგორც მოვლენა, თავისუფლება, როგორც მოვლენა, შინაგანი მდგომარეობა სულისა და პატრიოტიზმის სულის მდგომარეობა სხვადასხვა და არა ხორციელი მატერიალური. თორე ხა რთულია იყო დამოუკიდებელი, თორე თავისუფლება შინაგანად აღწევა. დამოუკიდებლობის მიღწევა რთული. მაგრამ შინაგანი თავისუფლებას არაფერი არ შეახოს და ცოტა ისე იმდენად ძლიერი სულის ბიჭია. იმდენად ნიჭიერი ადამიანია, მრავალმხრივი ადამიანია და იმდენად ფართო მასშტაბის ადამიანია, არ ამგონია რომ დიდი პრობლემა, ეს პრობლემა მან ვერ გადალახოს. თუმცა ეს პრობლემა რა თქმა უნდა სერიოზული. მაგრამ ეს მარტო ცოტას პრობლემა არ არის, ჩვენი საზოგადოების პრობლემა, ჩვენი გარემოს პრობლემა, ჩვენი პოლიტიკური რეალობის პრობლემა. პოლიტიკურად აქვს ზიანი მას. ხო, რა თქმა უნდა. ხო და მაგრამ ცოტა გაიმარჯვებს. ცოტნები იმარჯვებს ერთად.